היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, והיום אני הולכת לעשות הול קניות ענק, עצום, מטורף. טוב, נתחיל מהשקית הראשונה שבעצם כאילו לחנות השקית, המתנה הראשונה שקניתי מהחנות הראשונה שנכנסתי אליה. כן, סוף סוף הצלחתי להגיד את זה. טוב, החנות הראשונה שנכנסתי אליה, ודרך אגב, הייתי בקניון מלכה ובקניון של העיר שלי. אוקיי, הייתי מאורבניקה ענק, משהו עצום, וזה רק השקית הראשונה. קניתי, אוקיי, זה לא מאורבניקה, פשוט שמנו את זה בשקית של אורבניקה. זה קצת לא נסגר, זה מהחנות הזאת. קניתי, אני גם אגיד הכל, קניתי נעלי, כמובן לא מקוריות, כי תמורים לא כתוב פה אג, אבל זה כזה יפה. תראו, איזה יופי. וואו, היא מלא. זה גם כזה נעים. גם בפנים זה ממש נעים. וזה כזה נעל בית, אבל לא כזה כפכפים. כאילו, נשאר עם זה בבית, הולכים לחברות. כאילו, לא עכשיו מתחלכים עם זה. וואי, הן ממש יפות. היא מלא. היו בעוד צבעים, היה כזה בשחור. צבע שחור, וצבע קצת יותר בהיר מהחום הזה. ואני בחרתי את זה, מידה 35, זה המידה הכי גדולה שם. מה לעשות, גבעתי בזמן האחרון. אז זו המידה בעצם הכי גדולה שם, 35. אז מי שמתחת ל-35, מעל 35 צריך לקנות כבר משהו אחר. גם הפס הזה מאוד מאוד יפה בעיניי, והקבע, כאילו, וואי, זה יפה. אני אראה לכם את זה עליי, שכחתי כבר מרוב ההתלהבות. טוב, ככה זה נראה עליי, אני מראה לכם את זה רק על רגע אחת. אתם רואים? זו סוליה. אני אעמוד, נראה לי עדיף שאני אעמוד. זה מאחורה. ואני אראה לכם, זה מושלם זה. היא מלא מושלם. טוב, אחרי שסיימתי את ההתלהבות וחפרתי לכם, הגיע הזמן להכניס אותן ולראות מה הפריט הבא. מה הנה עליי? לצערי אני צריכה להחזיר אתכם. אבל אני עוד מעט אנהל אתכם, מה אתן דרמטיות? עוד שנייה נפלתי. טוב, נעבור לפריט הבא, גם מאורבניקה, וזה באמת מאורבניקה, זה לא מכנות אחרת. זה מרגש אותי, זה מרגש אותי. 3, 2, 1, אוי מלא. אוקיי, 3, באמת, למה זה קשור? תראו, איזה יפה, זה מגף, זה עלה לי 80 שקלים באורבניקה. המידה הכי קטנה בזה זה 36. ואו שאני 35 כזה, אבל הפרווה היא מאוד מאוד עבה, זה אומר שזה לרגל שלי. תראו, זה עם עקב מאוד גבוה וזה ממש יפה. גם כמו הנעל הקודמת, צבע, אותו הצבע כאילו, צבע חום כזה. בפנים יש פרווה מאוד מאוד נעימה. סוליה נראית ככה. וואו. אני מאוד מתרגשת. וואי. היא מלא. מושלם, מושלם, מושלם. תראו גם את העקב, אני עכשיו שמה את זה ליד, אבל תראו את העקב, איזה יפה. זה כאילו מגביע אותך כזה. לא מספיק כשגבעתי בזמן האחרון ועליתי מידה ברגליים, עכשיו זה גם עוד יותר הגביע אותי. מעניין איך אני אראה עם זה. טוב, אני אגזור את החוטים האלה ואני אמדוד את זה. הנה, נפלה. בכל מקרה, לפני שאני מודדת, תראו איזה יפה זה. ככה זה נראה. טוב, זה קצת קשור, אז שאני אגזור את זה אני אודיע לכם. טוב, עכשיו גזרתי את מה שזה לא יהיה, ועכשיו אני יכולה להציג לכם את זה נורמלי. זאת הנעל, זה מאחורה. כמובן שגם היא לא מקורית. זה מאורבניקה, כמו שאמרתי. גם פה העקב... לא, אמרתי את זה מה... אני מתבלבלת. פה העקב, כמו שאמרתי, מאוד מאוד גבוה. סוליה ממש יפה. ווואו, זה המקף שאפשר ללכת איתו בערך לכל מקום כשיש חורף. כאילו זה לא שאני עכשיו אלך לבריכה עם זה, רק כשיש חורף.
טוב, חפרת יותר מדי? אני עכשיו נולדת את זה ומראה לכם איך זה נראה. ועוד משהו, אני לקחתי את המידה הכי קטנה של זה, 36. אני לא זוכרת כבר אם אמרתי או לא. אני לקחתי את המידה הכי קטנה של זה, שזה 36. כאילו, אם אתם רוצים לקנות כזה, המידה הכי קטנה זה 36. טוב, כפי שאתם שמים לב, אני בלי גרביים, בגלל זה קצת גדול. ככה זה נראה. תראו איך זה מגביר אותי. זה ככה מגביר אותי, קלטו. זה מושלם לדעתי. וואו, זה ממש סטייל. זה ממש יפה. העקב מאוד מאוד גבוה, ולדעתי זה ממש יפה מקדימה. וככה היא נראית. ויש גם פרווה בפנים כמובן. טוב, ביי נעליים. נעבור לחבילה הבאה. טוב, נראה לי שנכנסתי קודם כל לביוטיקר. אז אני אביא את הפתות של ביוטיקר. קניתי משם רק משהו אחד. ואני עכשיו אמליץ לכם עליו. אני כבר הרחתי את הבושם הזה בחנות. זה הבושם, ככה הוא נראה. זה סוג של בושם של תיק. יש עוד בושם, יש כאילו הסוגים, אני פשוט הכי אהבתי את זה. אפשר גם לפתוח את זה ככה. ואני אראה לכם איך מתבשמים. אתם לוחצים, איפה לוחצים? כן, כאן, לא? הנה, תראו, כאן יש לכם בין כזה מקום לאצבע, אתם רואים? את הגול הזה. אז פשוט מכאן פשוט מושכים, ונפתח לכם בושם. וואו, איזה ריח מתוק כזה. רגע. יש איזה ריח של מרשמלו כזה. וואו, ריח מתוק, אני מאוד מאוד אוהבת את זה. בואו נשים עליי קצת. וואו, זה משפריץ המון חומר. וזה טוב. תראו, שפריץ אחד מספיק לי לצוואר, לידיים. אני מסודרת. גם אפשר להביא את זה לכל מקום. כי זה כאילו תיק, אפשר להביא את זה בתוך תיק. אפשר להביא את זה כאילו איתכם, לא יודעת, כיס. לא, זה לא ייכנס בכיס, נכון? כי אפשר להביא את זה בכל מקום. אפשר גם להביא את זה ככה. רק שזה ייראה טיפה מוזר. וזהו. זה הבושם המושלם שלי. אוי, איזה ריח כזה מתוק. ריח טוב ברמות. ונעבור לחבילה הבאה. אוקיי. זה בהחלט מאוד מאוד גדול. בואו נראה מה יש כאן. זה של בוטיס בערך אגב. את זה קניתי בקניון מלכה, גם את הביוטיקר בקניון מלכה. ועכשיו אני אראה לכם מה קניתי מאורבניקה. מה קניתי מאודיס? טוב, מה שקניתי זה דבר ראשון טייץ. הוא כזה, כי בגלל שהאור פה כאילו הוא קצת אור שונה, אז הוא ורוד. בעיקרון הוא אמור להיות ורוד, כאילו לא ורוד ורוד, אבל ורוד בהיר כזה, לא ממש כן. כמו שאתם רואים במצלמה, כן, אני רואה אותו הדבר. קיצר, זה טייץ ארוך. הוא חדש, אז אני לא אמדוד אותו, ואני אתקן אתכם בהמשך. איך הוא, מה הוא, מי הוא, מה הוא, משהו. אז כן, זה הטייץ הראשון. ונעבור למשהו הבא. לא, רגע, זה בז', סבבה? זה בז', אוקיי? זה ורוד, אבל זה ורוד ממש ממש בייבי. כי אני לא ממש אוהבת ורוד חזק בבגדים שלי. עוד דף, וואו, יש לי פה הרבה דפים היום. קיצר, ככה הוא נראה, גם איתו אני אתקן בהמשך. ולחבילה הבאה, למוצר הבא. טוב, הדבר הבא זה, אוקיי, יש פה דף, אני מרגישה. וואו, יש פה הרבה דפים. זה בעצם מכנסיים כאלה. זה
סגולים כאלה, עם פס פה באמצע. ולמטה זה לא פתוח, זה עם קיבוצים למטה, אני אראה לכם. אתם רואים? וזה טרנינג כזה, וממש לא לבוא עם זה לבית ספר, לכל מקום, בכללי, טרנינג נוח, בסך הכל. טוב, זה הצבע הבא של המכנסיים, גם כמו הכל. תקשיבו, יש לי פה ערימת דפים, אני חייבת להראות לכם. כאילו פה זה הטייצים, שאני עוד מעט אקפל, ודפים, מה אשכרה דפים, אני מוצפת בדפים. רגע, אני מעבירה את כל הדפים לשם, לדעתי זה יותר נוח. קיצר, מה שבאתי להגיד, אותם המכנסיים, פשוט רק זה מכנסיים בצבע אחר, הם אותו הדבר, גם עם פס באמצע, קיבוצים למטה, ואין לי מה להגיד על זה, זה פשוט מושלם. וואו, זה מושלם. ולפני שאני ממשיכה את הסרטון, קרדיט לאמא, תודה על השופינג, מושלם ומושלמת. אוקיי, בואו נעבור לדבר הבא. כמובן דף. אוקיי. טרנינג שחור הפעם. זה לא אותו סוג טרנינג כמו הקודם. נראה לי שפעם היה לי טרנינג כזה. כאילו משהו דומה. זה כזה טרנינג רגיל. בלי פסים או משהו. וואו, בואו נרגיש את הבד מבפנים. וואי, זה כזה מחמם. וואו, אודיס הם ממש טובים בבגדים, אתם יודעים? כיסים כמובן, ופשוט טרנינג מהממים, אין לי מה לומר. כל הטרנינגים מהממים, הכל פה מושלם. טוב, נעבור לדבר הבא. מרוב שעשיתי שופינג אני כבר לא זוכרת מה יש לי, מה אין לי. טוב, זה טייץ ארוך לדעתי, כן. פה לא שמו נייר. טוב, טייץ ארוך. פשוט טייץ ארוך. טייץ ארוך מושלם. וואו, אימא'לה. וואי, מושלם. מהמם. טוב, ויש לי עוד משהו להגיד לכם לפני שאני מסיימת את הוולוג. דבר ראשון, לפני הכל, אם הגעתם עד לכאן, תעשו סאב, תפעילו את הפעמון, ותיתנו לייק לסרטון, ובתגובות אני רוצה שתכתבו לי איזה סרטונים לעשות, כאילו, איזה תוכן אתם אוהבים שאני אעשה. זהו, איזה תוכן אתם אוהבים ורוצים שאני אעשה. ודבר שני, ודבר שלישי, בלי קשר לשופינג והכל, הגיע לי היום חבילה מאלי אקספרס. זוכרים שעשיתי את הסרטון, אני אראה לכם תמונה של פתיחת חבילות מאלי אקספרס. וכאילו אמרתי לכם, החבילה השנייה עוד לא הגיעה, וזה היה מזמן. אז עכשיו זה החצי השני, זה מין ג'קט כזה, הוא קצת הגיע גדול משום מה, אתם רואים? אז אפשר להחשיב את זה תראו, זה ממש ארוך, אבל אפשר לשים את זה עם כל דבר, מכנסיים ארוכים, מכנסיים קצרים, ומאחורה. מושלם לימי שישי בבית ספר, זה ממש טוב, ובכללי ג'קט מאוד מאוד מחמם ונעים, וזהו. אומייגאד, תראו, ממש בגדים פשוט. טוב, דבר ראשון, אני רוצה להודות לכם שאם הגעתם עד לכאן, אז תודה רבה, אני אוהבת המון. וזהו, נגמר עוד סרטון, וביי יוש.